שייטת 3, שייטת ספינות הטילים. מדינת ישראל, למין הקמתה בשנת 1948, נלחמת על קיומה ועל ביטחון אזרחיה. מצפון, מזרח ודרום שוכנות מדינות שבינן לבין ישראל שלום קר וחסר שיתוף פעולה במקרה הטוב, או עוינות ויחסי מלחמה במקרה הרע. ישראל משתרעת לאורכו של האגן המזרחי של הים התיכון, חוף ארוך שאורכו מאות קילומטרים. 98% מהסחורות המגיעות לישראל מגיעות דרך הים. הים הוא עורק החיים העיקרי של ישראל. דרך הים ניסו בעבר ומנסים גם כיום לתקוף את ישראל גורמים עוינים. חיל הים הוא המופקד על הגנת ישראל מן הים ועל אבטחת השייט. שייטת 3, שייטת ספינות הטילים, היא השייטת הנושאת בנטל העיקרי של משימה זו. שייטת 3 היא הזרוע הימית שתפקידה להשיג עליונות ימית ישראלית בכל זירה שתידרש. זו משימה המבוצעת 24 שעות, 7 ימים בשבוע, בימי שגרה ובעיתות חירום. זו משימה בעלת חשיבות עליונה עבור כל אזרחי המדינה. אתה יכול להיות שותף להשגת משימה חשובה כל כך. אתה יכול להתנדב לשייטת הסטילים. אתה יכול להיות לוחם ימי. אתה יכול להיות חלק ממשפחת הסטילנים. ספינת הטילים היא כלי מלחמה גדול ועוצמתי, מן הכלים היקרים והמתקדמים ביותר בצה"ל. 24 תפקידים יש ללוחמים בסטיל, והם מחולקים ל4 סוגים, למעשה ל4 מחלקות הקיימות בסטיל. מחלקת נשק אמונה על תפעול מערכות התקיפה, לרבות הטילים, התותחים, המקלעים והטורפדו. כמו כן, מובילה המחלקה את כל נושאי הימאות בספינה. היכולת לשגר אש יעילה ומדויקת תלויה ברמה המקצועית של הלוחמים בצוות המחלקה. מחלקת גנק, גילוי, ניווט וקשר, מופקדת על הפעלת מערכות האיתור והגילוי, לרבות מקמי הספינה, הסונארים, מחשבי בניית התמונה הטקטית, מערכות הניווט ומערכות הקשר. היכולת לבנות תמונת עולם טקטית, לסווג את האיומים ולייצר קשר עם העולם החיצון, הינה פועל יוצא של פעילות המחלקה ומערכותיה. מחלקת האלקטרוניקה מופקדת על ההגנה, מתפעלת ומתחזקת את מערכות הלוחמה האלקטרונית. גילוי האיומים התוקפים, טילים וכלי טיס ותפעול המענה הנדרש. כמו גם, אחראית על הקשירות הטכנית של כל מערכות האלקטרוניקה בספינה. את זאת היא מבצעת על ידי טכנאים בכירים, מומחים בתחומם, בעלי ניסיון ימי ומקצועי. מחלקת מכונה מופקדת על ההפעלה וההחזקה של מערכות הגוף, ההנעה ומערכות העזר של הספינה, לרבות מנועי הספינה, מערכות ההיגוי, מערכות החשמל, מערכות השרידות כדוגמת מערכות הציפה וכיבוי האש. כושר התנועה והציפה הבטוחה תלויה בתפקודם של צוות המחלקה, כמו גם מערכותיה. הלוחמים בסטיל לוחמים בצוות, קבוצת לוחמים מגובשת ומאוחדת. זו אחווה מיוחדת המתקיימת אך ורק בקרב לוחמים המרוחקים מן החוף, מאמינים בעצמם וביכולתם בצוות. זו חברות אמיתית, חברות לכל החיים. סטילן אינו לוחם רגיל. לא כל אחד יכול להיות סטילן. לרשות הלוחם הימי בסטיל עומדות המערכות הטכנולוגיות המתקדמות ביותר בעולם. כל לוחם צריך לשלוט באופן מוחלט במערכת עליה הוא מופקד. יחדיו תורמים כל הלוחמים לתפקוד היעיל של ספינות הטילים המדהימות האלה. רק לוחמים נחושים, קרי רוח, חכמים ובעלי מוטיבציה מסוגלים להשתלט על מערכות מורכבות כאלה. רק הלוחמים האיכותיים יכולים להיות סטילנים. על מנת להיות לוחם ימי בסטיל, ראשית עליך לעבור בהצלחה גיבוש לוחם ימי. לאחר מכן צפויה לך תקופת טירונות בת חודש ימים בבסיס ההדרכה של חיל הים. זוהי טירונות 03. בסיום הטירונות מחולקים למקצועות השונים על פי רצונות ויכולות אישיות, ואז מתחילים ללמוד דברים אמיתיים. 4 עד 6 חודשים של הכשרה מקצועית, אורך הקורס תלוי בקורס הנבחר.
עלייה משמעותית ראשונה על הספינות הנחשפות תיעשה רק בסיום הקורס המקצועי. בשלב זה מתחילה הכשרה ארוכה במחלקה המתאימה בספינת טילים אמיתית. חיים ולוחמים בספינה, לומדים ומתמקצעים, משתפרים ומתקדמים, אך בעיקר ממתינים לפעילות מבצעית. לכל לוחם ימי בסטיל יש מקצוע עיקרי, אך מעבר למקצוע הבסיסי ישנם תפקידים נוספים. למשל, לוחמים ימיים המתמחים בירי במקלעים או בהפעלת נורים ומוץ, אמצעי הטעיה שתכליתם להגן על הסטיל. קיימים תפקידים רבים ושונים, וכולם מחולקים בין הלוחמים, מגוונים את המקצוע הראשי של כל לוחם. הסטילנים המצטיינים יכולים להגיע לקצונה במערך החוף או להגיע לקורס חובלים. הוותיקים והטובים יכולים להתקדם לדרגות נגד ואף להיכנס לשירות קבע. לנגדים בשייטת 3, בהיותם לוחמים מן השורה הראשונה, יש תנאים מצוינים. צה"ל מכיר בהשקעתם הרבה. בסטיל ישנן הפלגות רבות, נמצאים ימים ארוכים בים, הרבה מאוד תרגולים ואימונים, אין רגע דל. אבל ההתרגשות האמיתית, מבחנו האמיתי של כל לוחם, זו הפעילות המבצעית. פעילות מבצעית יכולה להיות מתוכננת, אך יכולה להיות גם בהפתעה, באמצע תרגול שגרתי. שייטת 3 הינה מהמובילות בהיקפי הפעילות המבצעית בצה"ל. ברגעים שכאלו ההתרגשות בשיאה. אתה דרוך ונותן את כל שביכולתך לתת. אתה נלחם על חייך. אתה נלחם על ביטחונה של מדינת ישראל. אתה מבין שברגע זה, בלב הים, אין מישהו אחר. רק אתה והחברים שלצדך, המפקדים, המערכות המשוכללות, השילוב של כולם ביחד, הוא זה שיביא לביצוע המוצלח של המשימה. לסטילים פעולות מבצעיות רבות ומגוונות. הטווחים עליהם יכולות הספינות להגיע הינם עצומים, והפעילות מגיעה לכל מקום. מרבית הפעילות הינה חסויה. רק במקרים מעטים מגיעים ההישגים לכותרות העיתונים. על ידי אחת התצפיות, תקופה נוספת, נשמט בונקר, ממנו שברו רקטות גראד. כי זו דרכו של הלוחם הימי בסטיל. להיות משמעותי בקרב, לעשות פעילויות מבצעיות מדהימות, ובמקביל, להיות שקט וצנוע. מגניב לליבו חיוך בכל פעם שהוא שומע שאחרים מדברים על דברים שהוא, הסטילן, באמת יודע כיצד הם קרו. הימית של חמאס עם נפגעה משמעותית מספרים לנו. זו משפחת הסטילנים, משפחה של מצטיינים, משפחה מיוחדת שמהווה את האגרוף של הכוח הימי הישראלי. זו המשפחה שלך, קום והצטרף אליה.